הקפה שלי מהול במלח בבוקר, הקפה שלי מהול בדם בבוקר. סגרי את הרדיו, סגרי את הרדיו, הרחיקי מעלייך את כותרות העיתונים. אנחנו חונקים את היסמין, אנחנו עוקרים את הזיתים בברזה, בבלטה. אנחנו רוצחים את הורדים, אנחנו רוצחים את החוכיות בעזה, בדהיישה, במעלה הרצועה. שיר קצר שיש בו הכל, תחושת החנק והרצון לסגור את העולם ולהתנתק ממנו. האלימות הזאת החונקת, ואת לא יכולה להשתמש יותר במילה אנחנו. אני רואה את העוול מול העיניים יום יום, הקפה שלי מהול בדם ואני מסרבת לשתות אותו. הוואטסאפ שלי מלא סיפורים של אלימות, רצח, שנאה. הרועים בבקעת הירדן שאותם אני מכירה לא יכולים לצאת לשדות כי יש מתנחלים שעומדים שם להתנכל אליהם. מתי כל זה ייגמר? מתי נחיה במקום שאנחנו לא שותפים בו לעוול?